מועמדים בולטים יש בבחירות בירושלים, וערב הבחירות איש אינו יכול לשלול תרחיש שבו אף לא אחד מהם יהיה ראש העירייה הבא. אני קיבלתי תמיכה מערב שלום כהן, שהוא יושב ראש מועצת חכמי התורה של ש"ס, ומערב חיים קניבסקי, שהוא למעשה יושב ראש מועצת גדולי התורה של דגל. הבוקר פרסמנו כי בדגל התורה הציעו למועמד החסידי יוסי דייץ' רוטציה חלקית על רשות העיר, אם יסכים לתמוך במשה לאון בבחירות מחר יחד עם אגודת ישראל. הסיעה רוצה להבטיח את זכייתו של לאון אחרי שאימרו עליו כמועמדם והפסידו את פינדרוס כמועמד באלעד. לאון נכחיש בתוקף כי הוא עלתה הצעה, אבל דייץ' אישר שקיבל כזו ודחה אותה. היה פה כבר ראש עיר חרדי בירושלים. זה שאדם הוא חרדי זה עדיין לא אומר שהוא לא יכול לתת שירות לכל תושבי ירושלים. להסביר להם. בחוגי הבית האחרונים שערכו היום ניסו המועמדים להדגיש כל אחד את יתרונותיו שבלטו במהלך הקמפיין. אנחנו באים מהשטח, שורשיים בירושלים, מבינים את העיר. לא עברתי לפני חודשיים לירושלים כדי להתמודד על רשות העיר. רובם בהערכה ריאלית שיהיה סיבוב שני בבחירות, ומטרתם העיקרית להגיע אליו. לפי כל הסקרים אני מנצח כל אחד שיבוא מולי. אנחנו מרוכזים ולהביא תוצאה מחר בסיבוב הראשון, תוצאה רצינית. בינתיים בחיפה סערה המערכת הפוליטית המוניציפלית בגלל סרטון שפורסם מכינוס שנערך אמש, בו נשא ראש העירייה הנוכחי יונה יהב דברים לפני עובדי אגף התברואה בעירייה, יחד עם יושב ראש ועד העובדים. יש לנו מזכורת בזמן, וזה הדבר הכי חשוב. כולם יודעים, ביום שלישי אנחנו הולכים לבחירות, ואנחנו הולכים לבחירות שאנחנו חייבים ללכת ולבחור, ללכת ולעזור ליונה, שיונה ימשיך לעזור לנו. המועמדת מול יהב, עינת קליש רותם, ביקשה שתיפתח חקירת משטרה בחשד לשוחד בחירות. זה רק יום אחרי שדוד עציוני הודיע על פרישתו מהמרוץ לטובתה. וביחד באמת נביא את השינוי לעיר הזאת. אני אמשיך להיות ראש העיר של חיפה. אתה אומר את זה חד וחלק. ראש העיר השפוי של חיפה. חד וחלק. חד וחלק. מה יש לי להגיד עליו? אין לי מה להגיב עליו, הוא לא מעניין, בעזרת השם, אנחנו שוכרים אותו הרבה. אלה כבר הדילים של הרגע האחרון. מחר בשבע ייפתחו הקלפיות ברחבי הארץ, רגע השיא של מרוץ בחירות בין חודשים ארוכים.